נגיעה של תורה. דבר תורה יומי מפי הרב אברהם דן. אם הייתי אחורה לרפא את הגדוע, הזיכרונות עוד סוגלים את המוח, האהבה לא ניצחה גם לא הרוח. אם הייתי אחורה להמילת ולא לברוח, הלב נבגד הוא לא נותן לי למתוח, רק הניגון עוד נותן את הכל. ממשיך במשנה, אוסנה את הרבנות. יש מושג בגמרא שאומר איסטרה בלגיניה קיש קיש קריה, פירוש קופה שיש בה מטבע אחד, שתי מטבעות או שלוש, אם תנער אותה תשמע הרבה רעש, אבל אם הקופה היא מלאה במטבעות תנער אותה לא תשמע כלום. מה הפירוש? רבותינו באו להגיד לנו, בן אדם שהוא ריק מתוכן, יש בו אולי איזה דבר אחד או שתיים, תראה אותו עושה הרבה רעש. אנשים אבל שמלאים בתוכן, תמיד תראה אותם שקטים. תמיד תראה אותם שקטים. לכן, רבותינו ראו את מעלת השתיקה כדבר נעלה, כדבר מרומם. כל ימי גדלתי בין חכמים, אומר לנו התנה, ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. אין דבר בעולם, אין מעלה יותר גדולה מהשתיקה. אומר שלמה המלך, גם אביל מחריש לחכם יחשב. גם אדם שהוא טיפש, טיפש, אם הוא שותק, תמיד יחשב, וואו, אולי בן אדם הזה חכם. אולי ככה, אולי, אבל ברגע שאדם מבטיח לפתוח את הפה בכל מצב, בכל מקום, כל העולה על רוחו, אז מתגלה כמה פחות השכל שלו, לא? זה לא מראה על הרבה שכל. מה אני בא להגיד לכם בזה? אם תראו ותעקבו אחרי גדולי הדור שלנו, רב מרן הרב עובדיה, בבא סאלי, כל הצדיקים, כולם בורחים מהכבוד. בבא סאלי עליו השלום, שהיה כל פעם בא לארץ ממרוקו, היו רוצים למנות אותו לרב ראשי, עוד פעם היה בורח למרוקו. היה אחר כך חוזר לעיר אחרת. בעיר אחרת היו רוצים למנות, עוד פעם בורח. כל החיים שלו ברח עד שהגיע בסוף ימיו לנתיבות. תראו, לא היה לו שום ישראל, לא היה איזה רב ראשי לישראל, לא. היה בורח. ותראו, ככל שהיה בורח, ככל שהיו בורחים מהכבוד, אנשים עוד יותר באים אליהם. בבא אלעזר עליו השלום, היה מתחבא בתוך מערה, מערה, ותראו, התורות אצלו היו מהבוקר עד הלילה, רק כדי לבוא ולדבר איתו. גדולי העולם, אנשים שיש בהם באמת תוכן אמיתי, תמיד תראו אותם בורחים, מתחבאים, והכבוד רודף אחרי האנשים הללו. אבל אדם שאין בו למעשה תוכן, תראו, תקופת בחירות. כל אחד מדבר בראש חוצות, שם את עצמו שלטים על אוטובוסים, תבחרו בי, ממשלה בלי זה, זה לא ממשלה, כל מיני משפטים למיניהם, וכל מיני הבטחות למיניהם, הם מוציאים מיליונים רק כדי לפרסם את עצמם. ואנשים למעשה שהם ריקים מתוכן. אם היית באמת מלא בתוכן, כולם היו רודפים אחריך גם בלי כל הפרסומת הזאת. וגם נגיד, כל הפרסומת הזאת וכל ההבטחות, כמה בסוף אדם מקיים מההבטחות שלו, לא מקיים כלום. משנה אומרת, אמור מעט, מעשה הרבה. תראו צדיקים, הולכים אליהם, מתחבאים, מסתתרים, כל העולם רוצה ללכת אליהם. גם כשאתה מגיע אליהם, אומרים לך כמה מילים. מילים מועטות, ובמילים האלה, המילים האלה שוות זהב. מה שאין כן באלה שמראים את עצמם, מבטיחים כל מיני הבטחות, הם מדברים הרבה, אבל עושים מעט, ואפילו לא עושים בכלל. לכן אדם צריך לחנך את עצמו בחיים, ללכת בדרכי הצדיקים. כמה שיותר אדם יסתיר את עצמו, אדם לא יתבלט, אדם לא ינסה תמיד להראות, הנה אני נמצא פה, אני נמצא פה. ואדם שמתנהג בצורה כזאת, כולם ירדפו אחריו בסוף. אבל אדם שבא ורודף אחרי השררה, רודף אחרי הכבוד, הכבוד תמיד יברח ממנו.